ניסן יחזקאל לא רגוע בלשון המעטה, הוא ניגש לשופט גם מיד אחרי השער הרביעי, כמו כל אחרי כל שער, מרגישים מאוד מאוד מקופחים בספסל של הפועל. את המשחק הזה זה לא יהיה קל, אם יכולה לזכות בגביע, יהיה לה קשה, אבל אתה יודע, אני מניח שאם היא תעלה משחק אחד, אתה יודע, פשוט. גומז, נסה להמתיק קצת את התחושות. נתניה גדולה על הליגה הזאת בכמה מידות, ידענו את זה כל הזמן, אבל היום אנחנו רואים את זה בלייב. קיודה ניסה לשלוח שם את אקסברד, עכשיו סנדוס. פינס, עם עבודת הגנה טובה, כמו שאתה אומר. יד, יד. והפועל פתח תקווה מתחילת המחצית השנייה, היא לא מרווחת את המשחק, לא מנ... אני חושב שרובי דבורה לא באמת טבעים, ופתאום יש שם דין ודברים. כן, אבל אור פישביין ורובי צריכים לראות. חסן אוהב לעלות עם קבוצות לליגת העל מהליגה הלאומית, מבין גם אולי קצת את מקומו. אתה רואה את נתניה חוזרת להיות קבוצת צמרת בכדור. עכשיו מאוד שער, אבל יכולתם לראות... איזה בהירות יש לשחקן. את אוסן בולט הישראלי, לא ממש, אבל השחקן של ליגה לאומית. הוא רואה את המפה, הוא יוציא את קיודה, אתה יודע, גם כן אולי לתת לו את המלוכה שלו לקראת החצי גמר, והכניס עוד שחקן במרכז השדה. נתניה מסיימת עם החילופים שלה, אקסברד, סופר ושלב מנשה נכנסו, מה שאומר אלון ככל הנראה, שיוסי מזרחי שומר גם את ליאור ג'אן, לא פחות טוב. כן, תמיד פרננדס מנסה, אין ספק בכלל, הוא רץ, מתאמץ, אבל היום לא הלך לו כמו ליתר חבריו, אבל בוא שתבין, שאתה משחק עם שחקני כנף בעירי כמו רובי דבורה, שנכנס, היה לו את היסודות, הוא לא היה פה. במקום אחר, אבל... אבל יש לו מאמן טוב, יש לו מאמן טוב שידע להוציא ממנו את המרב. לכדורגל הישראלי הוא מספיק טוב, אני חושב שהוא גם... טל מאיר. גומז. רביבו. הוא עם ההגבהה, עידו לוי נוגח פעם אחת עד לטל מאיר. אמר לי, אמין חסן עם עבודה טובה. קיודה, צריך להתחיל את הריצה של קצת את התחושות בהפועל פתח תקווה. הפועל פתח תקווה צריכה לחשוב על המשחק הבא, יש לה ביתר תל אביב רבלה בבית, היא חייבת לעבור את המשחק הזה. וניסן יחזקאל הולך על כל הקופה. כן, כמו שאמרתי, חילופים נכונים של ניסן. עוד 10 דקות, אין לי ספק שהוא היה עושה את הפעולה יותר נכונה, עם הראש הוא היה הולך. הגיע מהפועל באר שבע, עידו אקסברד, כדי לסייע למכבי נתניה לעלות ליגה, כבש 11 שערים.